חוץ לאירופה, מאכזב מאוד, מאכזב מאוד מבחינתנו. אני חושב שמה שראינו היום זה בהחלט דברים שקורים לנו בהכנה, כאילו משחק שקול לחלוטין, חלפים מתפרצת שער מהיר, אחר כך באמת עושים הכל כדי לחזור למשחק, זוכרים בפנדל, מומנטום לטובתנו, החמצנו, ואז שוב עוד מתפרצת 1-2-0, ואז במקום לגמור את המשחק עוד כמה שניתן, שוב התקפה אחת, ויוצא שאתה, המשחק הזה יוצא 3-0, אני חושב שזה משקף, בכל מקרה לא נעים מבחינתנו. זה משהו בזאת? כן. יא. אוקיי, בשביל טעויות חוזרות על עצמם, בכל מה שקשור, אני לא חושב שזה משחק הגנה, בוודאי שאם לא היו טעויות, אז היינו יודעים משחק אחרי משחק בתקופה האחרונה, ב-3-0, אז אני נותן את הדעת, אני מחליף, אני עושה כל מה שניתן במסגרת השחקנים שיש לנו, כדי לבוא ולנסות עכשיו באמת להתאכזב מההתנהגות של הקהל, אני יכול גם להצטער בשבילו על התקופה הקשה שהוא עובר, זה דבר לא נעים, אני יכול להגיד להם ולך שזה לא חוכמה, הקבוצה הזו היא קבוצה שמאוד מאוד מאוד מצליחה, אולי לא רק בתקופה שלי, בכל העשור האחרון, אני חושב שדווקא ברגעים כאלה, אני חושב שקהל צריך לבוא ולתמוך בשחקנים ולעשות הכל כדי שיהיה להם יותר ביטחון ולעשות הכל כדי להרים אותם, לא בכל שנה ולא בכל רגע נתון הקבוצה יכולה לייצר כל הזמן הישגים, אז זה הזמן באמת שהקהל יכול לבוא גם אם קשה לו. זה נכון שאנחנו סופגים עוד מפלה ועוד מפלה כפי שקרה היום, לא שחקנו נגד קבוצה מצוינת, שלקה קבוצה מקום שלישי בבונדסליגה, אז יבואו ויגידו שהם באו בלי שחקנים מבינים שלהם, וזה נכון, אבל מצד שני יש להם שחקנים טובים, ראינו את המריצה, שמוני, שחקן נבחרת רומניה, בהחלט שחקנים טובים. זה לא משנה את העובדה שאנחנו צריכים לתקן את מה שאמרתי קודם. אנחנו לא יכולים לבוא, ובמשחק הזה כאילו של מריצה נראה שקול, לרדת ב-3-0, צריך להמשיך לנסות כל הזמן. יש לך את האמונה שאתה, עם הכלים שיש לך, אתה יכול להוציא את הקבוצה הזאת? תראה, בכדורגל אין מצב שאתה כל הזמן מטייל, זה לא פיקניק. נכון לעכשיו המצב הוא קשה, אני אעשה הכל, כל הזמן, כדי לסדר את זה. נכשלנו באירופה, כמו שכולם ראו. אנחנו צריכים להרים את הראש ולהתמקד אך ורק בליגה, אין לנו ברירה אחרת. כן, ותחדד קצת יותר, מה עובר לכם בחדר על ראשם? יש תחושה של אכזבה שאתה מפסיד 3 פעמים ברציפות, אבל אתה צריך להרים את הראש, זה תקופות של כל קבוצה עוברת, והחוכמה היא לקום ולצאת לדרך חדשה, ולחבר 2-3 ניצחונות רצופים בליגה. קהל מותר לו, אנחנו מבינים את הקהל ואנחנו הכי רוצים לשמח את הקהל ולייצר כדורגל טוב, אבל לפעמים הקהל גם צריך להבין שלא הולך, מה אנחנו לא רוצים? כולם רואים פה שאנחנו נותנים את התחת כל משחק, ולפעמים זה לא הולך, זה לא תלוי בנו. כמו שאמרתי, אני מקווה ביום שבת כבר שיהיה לנו הרבה יותר, יום שני סליחה, הרבה יותר קל. יהיה לנו משחק קשה מול מכבי נתניה, אני מקווה שנעשה את המיטב. ברור שקשה לצאת מזה, אבל יש לנו שחקנים טובים ומאמן מצוין שיכין אותנו טוב כבר ליום שני, ואני מאמין שנצא מזה. יכול להיות שהעומס קצת ירד ויותר מנוחה לשחקנים, אבל כמו שאמרתי, נכשלנו באירופה וראו את זה, אין מה להסתיר פה, וצריך להתמקד אך ורק בליגה. כמו שאמרתי, לא הכי מתחבר לנו. כולם רואים את זה. צריך... למה הוא העסק לא מתחבר? אם הייתי יודע, אם מישהו היה יודע, אז כאילו, אתה יודע. היו עושים משהו בשביל שזה יעבוד. אין ספק שיש קצת חוסר ביטחון לשחקנים מהקללות של הקהל, אבל זה חלק מהעניין. חלק מהעניין, אנחנו קבוצת כדורגל, אנחנו כבר רגילים לזה. צריכים, כמו שאמרתי, לחבר 2 ניצחונות, ואני בטוח שגם הקהל יבוא ויתמוך, והקבוצה כבר תצא לדרך יותר טובה. אתה זוכר תקופה כזאת? אני אישית שאני עונה רביעית פה, לא, אבל כמו שאמרתי, זה חלק מהעניין, כל קבוצה עוברת את זה, אני מאמין שנצא מזה ויראו את מכבי חיפה שכולם רוצים לראות, ואנשים שוכחים מה ששחקנים עשו פה לפני שנה ושנתיים,
ואלישה וכולם ביחד, זה אותה קבוצה. פשוט כמה שחקנים הלכו, שחקנים חדשים באו, צריך לצאת לדרך חדשה, כמו שאומרים.